אני פעם הייתי באיזה השכרה, אני לא מציע לאף אחד לעשות את מה שאני עושה. אתם לא, זה לא בשבילכם לעשות את זה. אבל אני אומר לכם, אני יודע איך לגשש, אז אמרתי להם פעם, חברים, שימו לב, צריך מאוד להיזהר. אנשים שחיים הולכים לבתי אבלים, נותנים לו לדבר, חושב שהוא יכול לדבר מה שהוא רוצה. זה יכול להיות חילול השם נורא ואיום. צריך מאוד להיזהר. אני הולך על ביצים שם. אתה צריך להסתכל. אני מסתכל בעיניים, אני קולט מי זה הקהל שמולי, ולפי זה אני יכול לדעת מה אני הולך להגיד. ואני, יש לי ממש רדאר, אני קולט. אני חי את הציבור, אני ככה, ככה אני בנוי, שנים, ככה, מסייעתא דשמיא. אז אתה מבין מי יושב מולך, אתה רואה לפי הפרצופים, אתה רואה מי, מי יש לו תת מקלע, מי שנמצא שם עם, עם נון ת', מי עם נון מ', אתה יודע, אתה יודע, קולט על הפרצופים, נו, אני, אתה רואה את זה. אתה רואה כאלה שמחכים לך שתעשה רק איזה משהו. אז לפעמים יש כאלה שנותנים להם לדבר כאילו היה רב, אז הוא פותח את הפה שלו. ומדבר דברים שלא צריך לדבר. אומר דברים שאסור להגיד. פוגע באנשים, עושה דברים שלא צריך. כביכול בשם התורה. זה חילול השם נורא והיום. זה מטורף. אז אני רוצה לומר לכם, מה שאני אמרתי להם פעם. אמרתי להם, חברים, אני לא מבין. מה האנשים כל כך מתאמצים? אם אנחנו לא מאמינים באלוקים, ממש עושים את המצוות שלו. מה העניין? מה קרה שפתאום אנשים מתעוררים והולכים לקבור וקונים קבר ומתעסקים עם זה? לא, לא חבל על כל הבית קברות, על כל המקום הזה, אפשר לבנות שם בניינים, היום שטחים כל כך קשה להשיג. למה? אפשר לעשות קרמטורים, הרבה עושים את זה כבר היום, כמו ההודים, שורפים את הגופה, מביאים לך קצת אבקה, שמים לך בבקבוק, כתוב על זה אבא. עוד בקבוק, אמא, עוד בקבוק, סבא, עוד בקבוק, סבתא, אתה שם את זה במטבח, לא צריך לנסוע עד הר הזיתים כדי לפגוש אותם. כל בוקר אתה אומר, היי אבא, אמא, סבא, דודה, בוקר טוב. אתה יכול לדבר איתם כל היום. רק מה, פעם היה בעיה, מישהו במקום לקחת את הפלפל שחור, שם את זה על הביצה, את אבא שלו, אכל אותו. זה קצת היה בעיה בהלכה. אתם מבינים? זה בעיה. למה צריך בית גברות? לא חב, תגיד לי מה אתה עושה? במילא באדמה הוא ירכב? וגם באש הוא ירכב, הפוך. באדמה זה יותר גרוע לפי דעתי. תולעים זה, פה הוא נשרף קבב על הכיפק. קצת חולק. מה? מה צריך את כל הזמן הזה? אתם יודעים רבותיי? אם אין לנו אמונה, אני לא מבין על מה. ואנשים הולכים ומדברים בקבר. מה שלומך? איך אתה מרגיש? מרגיש, אני הפסקתי להרגיש בזמן, אחי, לא מרגיש כלום. מה מרגיש? הוא היה אוהב את המנגינה הזאת, אני חייב לנגן לו. לא יודע לנגן, רגע, אתה מפגר. אנשים לא נורמליים. אני הולך להביא לו להשכרה גלדיולות, הוא מאוד אהב את הצמח הזה. יש אנשים שמים לו גלדיולות. מה לא, הוא מריח את הפרחים מהשורש עכשיו, יא אבא, אתה לא מבין את זה? מה אתה מביא לו? פרחים, אתה משוגע? תראו לעצמכם אחד יבוא לקבר, הבאתי לך לפה ושוארמה. הם שוארמה וקולה, אני יודע שאתה אוהב את זה. והבאתי לך זירו, שלא תשמין. אח שלי, אין לו כלום. אנשים לא נורמליים, לא נורמליים, איבדו את הסרט הזה. תגיד, זה נפטר, הלך, מת, אין. זהו, הלך, מת.